30 minutes, va. Tiens, là, mais je vais. תחזיק דוד, תחזיק דוד.
זה לא נשרף לגמרי, זה לא נשרף לגמרי, שנייה. עד הסוף. ובסוף, מדוקר מהרגע של יום. תשאר לה יותר מנוחה, בסדר? תשאר לה עוד מעט, אני קצת לחוץ עכשיו. בסדר, בלי נדר. תפסיק שמה. אל תיכנס, נו. תפסיק כבר לא. תן לי רישה קטן אחד. תן זה למישהו עם יר מולכה. תגיד לו שיפתח, שיפתח. הוא יודע טוב, תן לו, סמוך עליו. תפסיק אותו, תפסיק אותו. יופי. כואב לו הזה. תגיד לו שישב, שלא יעמוד. זהו, בובי, יש לך עוד? זהו, נגמר? פיניש. פיניש עבודה. תשב, תשב. תשב יותר, תשב, תשב, תקופה. אתה טוב, מי? לא, שירו את הפנים גם. הלאה. בואו, יש את הדגל, את הדגל. צמוד לזה. אה, יש לך חזקה אחר. חבק קצת מהאש, שלא יהיה חזק, שיתקרבו. לא יודע. עוד דקה, נסתובב אותו עם הדגל. לא, לא.